קח שבטים כאילו פראיים באמזונס, יש עדיין כאילו. כל מה שיש להם שהם משתמשים בו זה משהו שהם מייצרים בעצמם. אין ניכור בין בן אדם לבין היצירה שלו. המציאות שאנשים עובדים במפעלים, עושים אותו שטנץ, 10, 12, 8 שעות ביום, אותו דבר, אותה תנועה, אותו מקום, הפסקות, בשעות מסוימות, כל החיים שלנו. זה לא כמו באפריקה. כן. אז תגיד לי, אז באת לפה מתל אביב, אחרי שהפסקת לעבוד, למה? למה באת לחיפה? לא אחרי שהפסקתי לעבוד לפני. עברתי הנה. תודה. עכשיו גם? עברתי הנה כי השכר דירה. אז אתה חי מ-2,400 שקל? אתה מקבל איזו השתתפות בשכר דירה? לא, הם דחו אותי כבר היום. אתה לא קיבלת את המכתב של התחייה שלי. הם דחו את הבקשה לסיוע בשכר דירה? אף פי שקיבלתי 100% נכות. למה? אתה יודע? פשוט כי אין כאילו תקציב? אין, אני יודע, יש שתי סיבות. אחת אני לא חרדי, ובאמת אני חושב כבר, שניים אני לא מוסיף. זה הטענה שלהם, של המדינה. בגלל שיש כבר הרבה חרדים ובגלל שיש כבר הרבה רוסים. בעצם, איך זה נקבע הסכום הזה של 2,400 שקל בחודש קצבה, כאילו? איך זה נקבע סכום? איך זה, זה כאילו, זה הבטחת הכנסה, זה כאילו 100% שאפשר לקבל? למה, כאילו? תשמע, אבל החרדים נגיד, הם גם חיים מזה, כאילו. חיים רק מזה, רובם. אז איך הם חיים, כאילו? באמצעות, לא, עזרה הדדית, כאילו? הם חיים בעוני. בעוני מופלג. זה דבר הכי מטומטם ש... אני לא מסוגל להבין את הטמטום הזה. אם אני שואל את עצמי, מה, איזה מין דברים האלה? אני חושב, משתמש בביטוי מאצ'ואים. יש כבר 8 ילדים, אני יודע כמה ילדים יש להם בבית, והם כל היום מתפנים. ואנשים הולכות לעבוד, גם לטפל בערימות האלו של הילדים, וגם הולכות לעבוד, אין איפה לעשות. כן. כן, זה מנגנון כאילו כל כך מורכב של דיכוי כאילו הכל של... הכל בגלל קואליציה? כן, זה שוחד. הכל בגלל שוחד. זה שוחד. האם זה ישתנה? לא יודע. לפי הקצב, אם ישראל הייתה... אז תגיד לי מה... צרפת, בשנות ה-60, דני אדום, צריכה להיות פה לדעתי מהפכה אלימה. בדרך כלל פקידי ביטוח לאומי מתעלמים באנשים, הם אפילו גנבו אותי ב-1,000 שקל חודש אחד, הם לא רוצים לשלם את מלא הקצבה. זה אנשים שאני חושב שהתחתבו, במחסומים של צה"ל בשטחים, שם הם התחתבו. זה כולנו, כל החברה. כולם היו בצבא. אני לא הייתי בשטחים, לא הייתי בשטחים. יש תפיסה כזאת שכאילו. בסדר, אבל גם... בסדר, אבל בתוך... כולם יודעים מה קורה שם, ובתוך המערכת הצבאית, כל מי שהיה בצבא בטח יודע, כאילו... אתה יודע, גם אם שירתת בקריה, אז אתה כאילו... ולא משנה איפה, כאילו, אתה יודע מה קורה בצבא. כולם עשו טירונות, כאילו, כולם... טירונות, אבל זה לא... עוד פעם, זה לא שטחים. אני, מה שאני שמעתי על מה שנעשה בשטחים ומה שאני שומע כל זה, אני בעיקר ניזון מעיתונים.
אפילו לא משתמש בטלוויזיה כי אין לי. לך תשלם עכשיו כמה? 300 שקל? 200 שקל? תשמע, לך תעבוד בשבק, תאסוף מחקר על... תאסוף מידע על מה שקורה פה במסעדה. מה, בטוח... בטוח משלמים כסף לא רע. בטוח לא כזה טוב. כמו להבטח... שאני עושה מחקר או שהם יעשו עליי מחקר? היום הטרנדים מתחלפים מהר, אתה יודע, המחאה זה כבר 2011. איך שאני רואה את זה, האנושות נלחמת נגד האנשים המושחפים, שלוקחים את הכל ולא משאירים להם כלום. אבל כולנו מושחתים. כל ההיסטוריה כזאת. עכשיו, ה-50 שנה האחרונות, הפך להיות נאמבר 1 ידיעת האלפאבית. מה? בכל מקום. פעם היו אלפאביתים. כן. אז אנחנו עושה את האלפאביתים. כן. אז עם זה הגיעו גם לימודים. אנשים לומדים, יש גם אינטרנט. ואנשים דורשים את הזכויות שלהם. דורשים. לא אומרים, הם אפילו אומרים, לא צדקה צדק. אבל אתה רואה, מאמי, אף אחד לא עושה כלום, מה, כחברה. למה? אני רואה שחברות התקשורת, היום אתה משלם בקושי 100 שקל לדבר כמה שאתה רוצה כל החודש ולאן שאתה רוצה. פעם היית מקבל חשבונות של... היו אנשים כאלה שקוראים אלפי חשבונות, אלפי שקלים. חשבון. כן, אבל הדיכוי הוא הרבה יותר כאילו מאשר המחיר של הסלולר או המחיר של הדלק או... זה עצם... וזה מה שאני רוצה להגיד לכם מתחילת המהפכה. הסלוגן הזה לא ימין ולא שמאל, זה אומנם צבוע, אבל זה הדרך הנכונה לעשות את זה. נכון. אתה מבין? אז... אני לא, כאילו... כרגע אני לא מרשה לעצמי להביע את דעותיי. שמאליות. אני אומר, אחר כך נטפל בזה אם אני אשאר בחיים אז. אתה רואה עכשיו מה קורה עם ה... הולכים לעשות אקציות. מה? בסודן. כן. הולכים להקים להם מחנות מעצר. עושים? כמו בלבנון, הקימו שם מחנות... מה קורה לזה? מחנות פליטים. איך? מחנות פליטים. לא, מחנות אסורים. תראה לי איזה שם. כן, אני יודע, אני הייתי בהרצאה בטכניון של הקבוצה שמתכננים את המתקן שהייה. אני הייתי כזה. והם התגאו באיזה תכנון. ההקצאה שם זה 4 מטר לבן אדם, 4 מטר רבוע. כאילו, גרים באוהל כאילו וזה, מבחינת שירותים וזה. הם קודם כל... יש חפיר ענק מעליהם, מסובב אותם, 4 אוהלים בחפיר כזה. זה מחנה שלם, זה כמה כאילו, כמה מחנות כאלה. כמה מחנות כאלה, איפה זה היה בלבנון? סלח לי השם. סברה ושתילה? לא, סברה ושתילה זה היה טבח. כן. לא, סתם. זה שמי, זה היה. אני אכפח לי השם של המקום הזה. אני ממש חיבנתי. מה זה? הם מביאים אותם, את הכלואים, את הערבים, קשורים בפלנית בעיניים, ותופסים אחד השני בשיניים את הבגד שזה שלפניו, הם מאזוקים מאחורה, הם כולם יחפים עם גרביים, וזה לבנון, זה סלעים, וזה חצץ, וזה לא נעים. ככה, עם עיניים סגורות, הם תופסים את החולצה של זה שלפניו. אה, שלום, בסדר, מה אתה אומר? זה היה דבר מדהים. כן, אתה מבין, הם לא מבינים ש... אני גם הייתי בשטחים, אבל הקטע... מה שמדהים עם זה שהם... מגן לומדים פה מה עשו ליהודים כל ההיסטוריה שלהם.